חודשית הוא ילד נהדר, פשוט גאווה לאמא שלו. ועם זאת, הוא לא ברמה גופתה. ברמה גופתה, כל היום אני שומע רק ברמה גופתה. סליחה, אתה שמעת עכשיו 3 פעמים ברמה גופתה. וחוץ מזה, בכלל לא אומרים ככה ברמה גופתה. למה? איך אומרים ברמה גופתה? בדיוק כך, פשוט רציתי לשמוע את השם הזה עוד פעם. ברמה גופתה. אמא, לא תאמיני מה אני המצאתי. מה כל כך דחוף, בובי, שאתה מפריע לי באמצע הבישולים? אני מבשלת במיוחד בשבילך. באמת? כן, הרי אמרת שהפלפל והרוטב פלפל עם תוספת פלפל היה חייב לך מדי. זה מכינה רק פלפל ברוטב. איזה יופי. תוספת פלפל. הנה, אני איתה. קצת אפל, אני אוסיף פלפל. אז בכל מקרה, נמצאתי מספר חדש. מספר שמסמל כרווח. נגיד במספר 905 אין עשרות. אז שמים אותו במקום של עשרות כדי לסמן שאין עשרות. טוב, את זה כבר המציאו מזמן, בבי. רק אל תגידי לי שאת המספר הזה המציא ברמה גופתה. איזה ברמה גופתה? לבבלים היה סימן כזה. הוא נקרא סימן שומר מקום. אצלם הוא נראה כך. אוקיי, בסדר, אבל ההמצאה שלי היא לא רק סימן, אלא גם מספר. מספר שמסמל שאין. שאין תפוחים, שאין אנשים, שאין פלפלים. אני חשבתי שהסמל של המספר הזה יהיה מעגל. משהו אלוהי ושמימי. אפס, גם את זה כבר המציאו מזמן, בבי. רק אל תגידי לי שאת המספר הזה המציא ברמה גופתה. מה פתאום, בבי, המציאו אותו כאן, באזור ההודו, מאות שנים לפני ברמה גופתה. אוקיי, אולי, אבל אני גם הוצאתי חוקים שמסבירים איך להשתמש במספר הזה. נגיד, אם מוסיפים ל5 תפוחים 0 תפוחים, התוצאה תהיה 5 תפוחים. זה חדש לגמרי, בבי. אני ידעתי, אמא, אני ידעתי שעליתי על משהו חדש. כן, משהו שהמציא ברמה גופתה. אל תתאכזב, אתה עדיין הילד של אמא. הנה, תטעם. קצת אפל. ידעתי.